אנחנו באזור הברן, אזור שנוצר בעקבות פעילות גיאולוגית. היינו אמורים לנסוע בכביש אחד, ואז גילינו שהייתה תאונת דרכים ושוטרת הפנתה אותנו לכביש אחר, והגענו למקום הזה. אנחנו עומדים פה על כביש גבוה, ומנגד יש עמק ירוק ויפה, שלא היינו מגיעים אליו, לא היינו מגיעים לראות אותו בלי יד המקרה, בלי אותה שוטרת. מה שאומר שגם לשנות תוכניות ולנסוע בדרכים לא מתוכננות, יש בזה דברים חיוביים ולא צריך להיבהל מזה.